באמת, תודה רבה שבחרתם לצפות. לא מובן מאליו, ממש לא. תודה גדולה לדור, דורקה, שבאופן קבוע וסדיר מעלה את הלייבים שלי לקבוצה, ובאופן קבוע וסדיר פוגש אותי כל יום בשעה 11, מעורר אותי, מזכיר לי, מעדעד לי, וגורם לי, באמת עוזר לי, לא גורם לי, עוזר לי להתעורר בכל פעם מחדש. ותודה ענקית וחיבוק גדול לאיש הזה. ערב טוב, דפנה ירקוני, תודה שאת כאן. והיום אני רוצה לתת שיעור באמת על נושא מאוד חזק עבורי. אני רוצה וחשוב שתזכרו שכל מה שאני אספר פה וכל התוכן של השיעור הזה הוא בעצם ההסתכלות, הפרספקטיבה האישית שלי. ואם היא נכונה עבורכם, קחו אותה. ואם לא, נפנפו אותה. כך אני נוהג לעשות עם פרספקטיבות אחרות וחדשות שאני שומע ומקשיב, אין בקבוצה ואין בכלל, של מורים כאלה ואחרים. חיים יוגב, חברי, מורי, רבי וידידי, אני אוהב אותך מאוד, ותודה שאתה כאן, ותודה על הקבוצה שאתה מנהל. ואני רוצה לדבר איתכם היום, חברים, על העבר. ובפוסט שהקדמתי, בפוסט שבו התרעתי על הלייב, שאלתי, העבר, האומנם הוא עבר? ובואו נדבר על זה. המתעורר המתחיל, אותו אחד שהשיעור הזה בעיקר מוקדש לו, נכון, הוא מוקדש לכולם, למתחיל ולמתקדם, מתוך כך שכולנו באמת כל הזמן מתעוררים, מתחילים ומתקדמים כאחד. אותו מתעורר יודע כבר שאני, במקרה הזה, כי גם אני מתעורר ומתחיל, אני לא מי שחשבתי שאני. את זה אנחנו זוכרים, זו נקודת ההנחה שאני כל הזמן מתחיל איתה. אני לא מי שחשבתי שאני. ובתוך זה, שאני לא מי שחשבתי שאני, ערב טוב, יניק בנדט, חברי היקר, ובתוך זה, אני לא העבר שלי. את זה אנחנו זוכרים, עשינו על זה המון לייבים, ושוחחנו על זה לא מעט. אני מחייך כי אני רואה פה את נדב טל, איש שלא ראיתי אולי 30 שנה. תודה שאתה פה, נדב, יקירי, חברי. אני הוא לא העבר שלי. לראיה, העבר שלי היה, הוא לא קיים יותר, הוא מת מבחינתי, בהסתכלות שלי. ובכלל, אני משתנה כל הזמן. אני לא אותו אחד שהיה פה פעם, וגם עכשיו אני הולך ומשתנה כל הזמן. נכון, אמת. האגו עכשיו אומר לי, שמע, העבר הוא אולי לא אתה, אבל הוא מי שהביא אותך לכאן, וזה נכון. העבר הוא זה שהביא אותי לכאן. זה כמו הרכב שהסיע אותי מנקודה A לנקודה B. אבל גם הרכב שהסיע אותי, אני לא מזדהה ואומר, אני זה הרכב שלי. למרות שהוא לקח אותי מחיפה לתל אביב. ועדיין, אני מזהה, אני נוטה, עושה נפרדות בין העבר שלי, שהיה, הוא חלק ממני, הוא שלי, אבל הוא לא מי שאני.
הוא זה שעיצב את המיתוסים, את הדפוסים, את הנכון לא נכון. שלי? לא. של האגו שלי. אוקיי? זאת אומרת, העבר שייך לאגו שלי, אבל הוא לא מי שאני. ביום יום אנחנו מופעלים המון על ידי טריגרים. ליתר דיוק, מי שמופעל על ידי הטריגרים זה האגו. אוקיי? כל הזמן מופעל על ידי טריגרים, והמערכת הרגשית מגיבה לטריגרים האלה. אוקיי? קורה איזשהו טריגר במציאות לנו, והרגש שלנו מופעל על ידי הטריגר הזה. אלה יכולים להיות טריגרים מאוד עוצמתיים. טריגרים שמעלים כאב, פחד, תסכול, כעס. אוקיי? טריגרים שבעצם מגיעים, קוראים עכשיו, ומעלים דרך הזיכרון משהו מהעבר, זה מפעיל לנו את המערכת הרגשית, והרגש, דהיינו האגו, מופעל בהתאם. כואב עכשיו, פוחד עכשיו, וכו'. המתעורר, זה שיודע, זה שהתחיל כבר את המסע הרוחני שלו, ויודע להפריד בין מי שהוא, באמת, למי שהוא חשב שהוא, דבר ראשון הוא מקבל. הוא מקבל את הרגש, הוא מקבל את התגובה הרגשית. הוא לא דוחה אותה. הוא נותן לה להיות, ובכך הוא לא הופך אותה לסבל. גם אם זה רגש חזק. גם אם זה רגש שיכול להוביל לחרדה, לא עלינו, לדיכאון. הרבה מאוד אנשים מזהים את עצמם כחרדתיים, כדיכאוניים. לא בגלל משהו שקרה להם עכשיו, אלא משהו שקרה להם בעבר ומופעל אצלם עכשיו. המתעורר קודם כל מקבל את הרגש. אומר, אוקיי, בוא, עשה את מה שאתה רוצה לעשות, ואז, רק אז, הוא גם מוכן ויכול לרפא, דהיינו לשנות את הרגש הזה שמופעל על ידי הטריגרים. ואם כבר אמרתי את המילה לרפא, בואו נדבר על ריפוי. זה בעצם השיעור. הריפוי. שיטת הריפוי הרוחנית. אוקיי? כל זה היה בעצם הרקע למה ולמה אנחנו רוצים לרפא משהו. שלום גם לך, דנותה, אהובה שלי. גיסתי מפנמה הרחוקה צופה בי כרגע וזה מרגש אותי. אז אני חוזר. כל זה היה בעצם רקע לעל מה ולמה אנחנו נרצה לרפא משהו. קודם כל נקבל את הטריגר, נחיל אותו, ניתן לו להיות, ואז כמתעוררים נבקש ונרצה לשנות אותו. דהיינו לרפא אותו. ואני מדבר אין על ריפוי עצמי ואין על ריפוי חיצוני, דהיינו דרך מרפא כלשהו, מטפל, מדריך. חשוב לי באמת להדגיש את המילה מדריך או מורה, כי אני לדוגמה אינני מטפל או מרפא. אני מזהה את עצמי כלא מזדהה, אבל מזהה את עצמי כמדריך או מורה רוחני. שימו לב רבותיי, יכול להיות שאני יעורר פה רגשות התנגדותיים של מי מהאנשים שצופים בי או שיצפו בי. חשוב לי להזכיר ולהדגיש, זוהי אך ורק ההסתכלות האישית שלי, הפרספקטיבה שלי, והיא לא יותר נכונה משל כל אחד אחר מכם, או משל מטפל או מרפא אחר.
אך ורק שלי. כשהאדם, ופה אני מתחיל, כשהאדם, בדרך כלל האדם הלא ער, אבל ניקח את זה בכלליות ונעשה הכללה גורפת, כשאדם מגיע למצב שהוא חוזר שוב ושוב על לופ, נכנס ללופ מחשבתי או רגשי. זאת אומרת, בכל פעם עולה לו, עולה בו, מחשבה או רגש שלא משרת אותו, מה שמשרת אותנו, אנחנו לא נוגעים. לא מקלקלים את מה ש... לא מתקנים את מה שלא מקולקל. תכף נדבר על המילה מקולקל. אבל, כשאנחנו חוזרים על לופ שלא משרת אותנו, רגשי או מחשבתי, באופן אוטומטי, בדרך כלל, כי זה מה שלמדנו, כי כך הדריכו אותנו, כי כך עובד כמעט כל העולם המערבי בהקשר של טיפול רגשי או מחשבתי, בדרך כלל אנחנו נבקש לחזור אל הטריגר הראשוני שמפעיל והפעיל את אותו לופ, את אותה תגובה רגשית. זאת אומרת, אנחנו נבקש לדעת, למצוא, מה גרם לו, מה גרם לי, נגיד, בילדות, בנערות, בצעירות, מה הסיבה הראשונית שבעקבותיה אני מפתח תגובה רגשית כל כך חזקה שמלווה אותי עד היום וחוזרת ומפעילה אותי בצורה לא מעצימה, אוקיי? ולא משרתת אותי. אני אחפש אותה בילדות שלי. זאת אומרת, האדם הלא ער יוצא מנקודת הנחה שאומרת, אם תמצא את הסיבה, הסיבה, למה שגרם לך לאותו כאב, פחד, טראומה בעברך, טפל בה, קודם כל נמצא אותה, טפל בה וכך תירפא. תירפא, לא, תירפא. תן דוגמה. אם בעברך, לדוגמה, אבא שלך, אמא שלך, חבר קרוב, אהובה שלך, המורה שלך, פגע בך איפשהו שם כשהיית בן 10, לשם הדוגמה. ומשם דרך הפגיעה הזו, בנית איזשהו דפוס תת מודע שפוגע בך, לדוגמה, סתם, המורה, ענית איזושהי תשובה בכיתה, תשובה שהיית בטוח שהיא מאוד חכמה וטובה, והמורה שלך זלזל בתשובה הזו וגרם לך להרגיש קטן, טיפש ודחוי. שם, בגיל 9-10. תחזור לשם, תמצא את הסיבה המקורית שבגללה היום, לדוגמה, אתה חסר ביטחון, אתה פוחד לתת את דעתך ברבים, אוקיי? אתה מבחין בחוסר הביטחון שקרה שם בגיל 10 בגלל אותו מורה. חזור לשם. דבר עם אותו בן 10 שהיית, חבק אותו, טפל בו, רקח אותו, רפא אותו, ובכך הטריגר ייעלם. זו השיטה האוטומטית שברוב המקרים אנחנו רצים אליה. נשמו דקה, אני אשתה, לא דקה, שנייה. אלן אביב דינו חבר. היום יש שקט, נהדר, כי אני בבית. לא יהיו פה רייסים יפואיים. התפיסה הזו שאומרת, כל מה שמקולקל בך, כל מה שלא משרת אותך, אני עושה בכוונה את אלה, גרשיים כפולים, מרובעים ומתומנים אם צריך.
הגישה הזו שאומרת כל מה שלא טוב בך, לא משרת אותך, לא נכון לך, באה בגלל העבר. חפש אותה בעבר, לך אחורה, תבדוק, תמצא מה הטריגר הראשוני. למה כשאימא שלך ואבא שלך נסעו לשבוע לצימר, נוצרה בך חרדת נטישה? לך לשם, דבר עם אותו ילדון שחווה את מה שהוא חווה, ותרפא את זה שם. התפיסה הזו, קודם כל, זו תפיסה של האגו. האגו מת עליה. האגו מחבק את התפיסה הזו, לא בשתי ידיים, ב-20 ידיים. מדוע? כי התפיסה הזו קודם כל אומרת שמה שקרה לך בעבר גורם למה שקורה לך בהווה. וזאת למה? מהסיבה הפשוטה שמי שאתה זה העבר שלך. והאגו טועה. אני מת על האגו. אוהב אותו הרבה, אוהב אותו. אני והוא חברים טובים. אבל כשהוא טועה, אז אני אומר לו, עבורי, בהסתכלות שלי, האגו טועה. שוב, התפיסה שאומרת שמה שקורה לך בהווה זה בגלל העבר שלך, ואתה מושפע בהווה בגלל הקלקולים שהיו בעברך, הם בגלל שאתה זה העבר שלך, ולכן אתה מושפע, השפעה ישירה. הרוחניות אומרת שהעבר שלך יקירי הוא שלך לגמרי, אבל הוא לא מי שאתה באמת. ושינוי הגישה הזו, שינוי תפיסת העצמי של מי אני באמת, היא בום של התעוררות. מישהי פה אמרה, נדמה לי שמיטל, שזו הגישה הפסיכולוגית. נכון, מיטל. הגישה הפסיכולוגית, שהיא גישת רוב העולם המערבי, במזרח תמצאו אותה הרבה פחות, במזרח תמצאו הרבה יותר את הגישה הבודהיסטית, הזנית, התיאואיסטית, אוקיי? הגישה הפסיכולוגית מחפשת את הבעיה ואת הפתרון בעבר. לך לשם, תחזור אחורה. הרוחניות, קודם כל הרוחניות, לא תגדיר אותך או אותי, אם יש בנו משהו שלא משרת אותנו, לא תגדיר אותך כחולה או בעייתי. יש לך בעיה? לא, יקירי, אין לך שום בעיה. אתה רק לא מסתכל נכון. מה זאת אומרת לא מסתכל נכון? לא מסתכל בצורה שמעצימה אותך. הרוחניות לא תגדיר אותך כחולה. ואני לא מדבר כרגע על מחלות פיזיות. גם על זה יש מה לומר, אבל בפעם אחרת. הרוחניות לא תסתכל עליך כמקולקל. הרוחניות מסתכלת עליך כבעל יכולת בחירה הסתכלותית. כבעל אדם שיכול לבחור את הפרספקטיבה שמעצימה אותו, ונכון לכרגע עדיין לא בחרת את ההסתכלות הנכונה עבורך. איך אני יודע? כי אתה נמצא במקום שלא משרת אותך. כי הרוחניות אומרת, טוענת, גורסת, ולטעמי גם מוכיחה, שהפתרון לאי הבעיה, אבל הפתרון למה שלא משרת אותך, נמצא תמיד
כאן ועכשיו. מה הכוונה? קודם כל, ההסתכלות הרוחנית אומרת שהסיבה לא נמצאת אחורה. דיברנו על זה באחד מהלייב, אם אני אתן על זה עוד לייב. הסיבה לכל דבר נמצאת תמיד אחרי התוצאה. זאת אומרת, אם אני מסתכל על מי שאני עכשיו, ויש בי משהו שאני לא אוהב, או לא משרת אותי, או לא נכון לי, קודם כל אני מקבל אותו. קודם כל אני מקבל אותו. חשוב מאוד. נותן לו להיות. ומיד לאחר מכן, אני מרפא אותו כאן ועכשיו. אבל הסיבה למה שקורה איתי כאן ועכשיו, היא לא בגלל העבר שלי. הסיבה נמצאת אחרי התוצאה. זאת אומרת, מה שלא משרת אותי הוא התוצאה, ואני אדע את הסיבה לזה רק בעתיד. דרך אגב, אותו עתיד שלעולם לא יגיע, כי אני תמיד יהיה כאן ועכשיו. אבל אני אבין את זה בכאן ועכשיו שעוד לא הגיע, שעוד לא נמצא, בעתיד. הסיבה לכל תוצאה, הסיבה לכל דבר, כולל לטריגרים וכולל המערכת הרגשית שלי שמופעלת בצורה חזקה, עוצמתית, חרדה, דיכאון, לחץ, פחד כלשהו. הסיבה היא לא בגלל משהו שקרה לי בעבר, אלא בגלל עבור משהו שיקרה לי בעתיד. עכשיו, אותה הליכה אחורה, קודם כל, חברים, שוב, בהסתכלות האישית שלי, קודם כל, מפעילה ים של אנרגיה. זאת אומרת, אם יש משהו, נגיד חוסר ביטחון, אני נמצא במצב של חוסר ביטחון, נאמר, ואני רוצה למצוא את הסיבה שמפעילה את חוסר הביטחון הזה. אני מתחיל לרוץ לעבר שלי ולחפש את כל אותם מקרים שגרמו לי לחוסר ביטחון. המורה שלי, אבא שלי, אמא שלי, כל אלה שדפקו לי את העבר וגרמו לאותו חוסר ביטחון, זו זליקת אנרגיה מטורפת. אנחנו יושבים שעות, ימים, שבועות, לפעמים שנים, בקורסת המטפל האישי, זאת אומרת, המטפל העצמי או המטפל החיצוני, כדי בכלל למצוא את הסיבה הזו. זליגת אנרגיה מדהימה. אנחנו חווים שוב ושוב את אותם כאבים של אז. ומשמצאנו את הסיבה, אם בכלל, אני מנסה לרפא אותה שם. אני מנסה לרפא את הילד בן העשר, כי האוטומט שלי אומר, וכן חברים, אני שובר כאן איזשהו מיתוס, אולי, שהוא מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד מושרש בעולם הלא רוחני. שאני אתקן את בן העשר, ארפא את אותו בן 12, 15, ובכך אני ארפא את מי שנמצא כאן היום. ואני טוען אחרת. אבל זה רק אני. משהו לא משרת אותך עכשיו? רפא אותו עכשיו. טפל בו עכשיו. עזוב את ההליכה אחורה. עזוב את זליגת האנרגיה. עזוב את הכאבים שהיו, הם לא מי שאתה. הם לא מי שאתה. בזכות אותו בן 10 או בן 15, אני יושב כאן היום, אני מודע לזה. אני אומר לו תודה. אבל הוא לא מי שאני. עברו מאז 40 שנה והשתניתי
וואו כמה שהשתניתי. וואו כמה שהשתניתי. השתניתי מאתמול. תוך כדי שאני יושב פה איתכם, אני עובר תהליך של שינוי. אז איך ומדוע אטפל וארפא את ההוא שהוא לא אני? הוא העבר שלי, הוא הזיכרון שלי, אבל הוא לא אני. רפא את מי, את מה שאתה רוצה לרפא עכשיו. אתה בחוסר ביטחון, אתה בפחד, אתה בחרדה, טפל באיתן פרחי שחרד עכשיו. טפל באיתן שפוחד עכשיו. והסיבה עבורי לא רלוונטית. איך טפל בזה? דרך הסתכלות חדשה. דרך הסתכלויות מעצימות. ויותר חשוב, דרך תפיסת עצמי חדשה. תפיסת אני. כי ברגע שתתפוס את מי שאתה באמת, תתפוס בסמך ובסין, ברגע שתתפוס את מי שאתה באמת, תהיה לך תפיסת עצמי חדשה, וואו, נרפאת. ההוא כבר לא ישפיע עליך. עכשיו חברים, אני מסכים. עכשיו יקומו עליי רבים, בטח אנשים שמחזיקים יותר בתפיסה הפסיכולוגית, ויגידו, מי אתה בכלל? יא חתיכת כלומניק ושום דבר. אתה לא פסיכולוג. אין לך כמות ידע בעולם הזה. עולם הריפוי, בעולם הפסיכולוגיה, כדי לתת את הדעה הזו. מי אתה בכלל? ולאותו אחד שאומר לי את הדבר הזה, אני מיישיר מבט, ואומר לו בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, אתה צודק. אתה צודק. אני כלום ושום דבר. באמת. אלא ש... הגישה הזו, ההסתכלות הזו, הפרספקטיבה הזו, עובדת עבורי. יתרה מזאת, היא גם עובדת, ברוב המקרים, עבור המודרכים אותם אני מדריך. כי ברגע שאני מצליח לפתוח להם, להראות להם את ההסתכלות הזו, זה עשה את כל העבודה. פתאום לא הסימון נופל להם, חברת בזק נופלת עליהם. הם משנים את ההסתכלות שלהם לגבי עצמם, ומתחיל הריפוי. חברים, הגישה הרוחנית לא שוללת את הפסיכולוגיה. הפסיכולוגיה שינתה את העולם, היא עוזרת להמון אנשים. לאחרונה נחשפתי לא מעט לאנשים ולמטפלים שעובדים לדוגמה לפי, חלק מכירים פה, שיטת ה-CBT, שיטה מאוד מאוד משמעותית, אוקיי? שיטה שעוזרת המון ללוקים בחרדה, בדיכאון. השיטה הזו עובדת, היא די דומה, היא די מזכירה את השיטה הרוחנית, היא עובדת על בחירה של פרשנות אחרת למציאות. במאמר מוסגר, אני אפתח סוגריים ואגיד שכמרות שהשיטה הזו באמת עוזרת להרבה מאוד אנשים, לטעמי, שוב, בהסתכלות שלי, ולעניות דעתי, והדגש הוא על העניות, היא מטפלת השיטה הזו, הפסיכולוגיה בכלל, היא מטפלת יותר בחרדה ולא בחרד. היא מטפלת יותר בפחד ולא בפוחד. מדוע? היא הרבה פחות נוגעת, אם בכלל, במה שנקרא תפיסת האני.
באותו חרד שרואה את עצמו כאדם חרד. והוא לא רואה את זה שמישהו חשב שהוא זה לא מישהו באמת. ואז משתנה לו תפיסת האני. אני רוצה לסכם ברשותכם חברים. האדם הלא ער עולה לו טריגר, מערכת הרגשית מופעלת אצלו, נכון, מערכת רגשית מופעלת קודם כל דרך המערכת החשיבתית, עולה מחשבה, מפעילה מערכת רגשית, והלא ער פרח נזרק אל הקיר דרך רגש מאוד חזק ועוצמתי, יכול להוביל לחרדה, יכול להוביל לדיכאון, יכול להוביל לפחד מאוד גדול. יש הבדל, לא ניואנסי, אבל יש הבדל לא גדול בין פחד עוצמתי ככל שיהיה לחרדה, אוקיי? חרדה היא פחד ממשהו לא רציונלי, אבל לא ניגע מזה כרגע. אבל עדיין זה מופעל על ידי טריגר מאוד מאוד חזק, אוקיי? והלא מתעורר לטעמי, ייקח את הטריגר הזה, ייקח את המערכת הרגשית, וילך אחורה כדי לחפש את הסיבה, וינסה לרפא אותה שם. הוא יעשה את זה בעצמו, הוא יעשה את זה עם חבר, או שהוא יעשה את זה על ידי מטפל. בהסתכלות שלי, זו זליגה אנרגטית גדולה, זו גם זליגה פיננסית לא קטנה. אבל זה לא האישו. האדם הער, המתעורר, זה שעובד לפי הגישה הרוחנית, כשהוא מזהה משהו, טריגר, מערכת רגשית שלא עובדת לטובתו, הוא יטפל בה, הוא ישנה אותה כאן ועכשיו, מבלי ללכת אחורה. הוא ישנה את מי שהוא חושב שהוא. הוא יבחר אחרת. דרך הסתכלויות חדשות ודרך תפיסת עצמי חדשה, תפיסת האני ברמה הרוחנית. לכן חשוב, כדאי, רצוי, להישאר ער דווקא במקרים האלה. לא כשזה בדיוק שזה קורה לך, כשיש מערכת רגשית שמופעלת, אל תתעסק בריפוי, אתה לא יכול גם. קבל, תן לזה להיות. תן לזה להיות. כשהמערכת הרגשית מקבלת אלרט חזק, דרך טריגר כלשהו, קבל אותה. דקה לאחר מכן, 5 דקות לאחר מכן, 10 דקות, שעה, שם תפל בזה. איך? לא דרך הליכה אחורה אל העבר שלך, אל המקום שהוא לא אתה, אל המקום שהשתנה כבר עשרות פעמים. אהבה גדולה, דור פולס. לא מהמקום הזה שהוא לא אתה, העבר שלך. תפל במערכת הרגשית המופעלת כאן ועכשיו. איך? דרך הסתכלות חדשה, פרספקטיבה שתשרת אותך, דרך תפיסת אני חדשה שאומרת מי שאני נמצא רק כאן ועכשיו. ואותו ילד בן 10 שחווה את ההתעללות או את הפגיעה או את האונס לא עלינו, הוא כבר לא כאן. הוא לא אותו אחד שיושב כאן. הוא לא איתן של היום, הוא איתן של פעם, שבזכותו אני פה היום, כבוד גדול. אבל הוא לא מי שאני. אני מסתכל אחרת. למה? כי זה מעצים אותי.
כי זה משרת אותי. כי זה גם מעצים ומשרת את המודרכים שלי. אל תרוץ לעבר. טפל בזה כאן ועכשיו. ואם אינך יודע איך לטפל בזה כאן ועכשיו, קח לך מדריך. קח לך מורה רוחני. נמצא כאן בשידור אחד המורים הרוחניים הטובים ביותר שהצלחתי אי פעם להכיר. בוא אליי, לך אליו. יש פה עוד המון. באמת. בקבוצה הזו יש מטפלים אימאלה. סליחה, מדריכים. אימאלה. חברים, אם יש הערות באלף או בעין, אני יותר מאשמח. הגישה הזו שאני מדבר עליה, שבמובן מסוים נותנת איזשהו טלטול לגישה הפסיכולוגית, הגישה שמשפיעה היום מאוד על העולם המערבי, ומגיעה הרוחניות ואומרת, לא חייב, לא בטוח שצריך. ויתרה מזאת, הפתרון לאי הבעיה, כי אין בעיה, ובכל זאת הפתרון למה שלא משרת אותי נמצא תמיד כאן ועכשיו. אם יש הערות על זה, אני לרשותכם, באהבה, תראו לי אחרת. אם אמצא שזה משרת אותי, אזנח את כל הראייה שלי הנוכחית. אלך אל ראייה שמעצימה אותי יותר. זכרו, מה שקורה לכם היום, עכשיו, היא התוצאה, והסיבה תגיע בהכרח בעתיד. האם זה נכון מה שאני אומר? לא יודע. זה משרת אותי דרך הגישה הרוחנית. ולפיכך זה נכון לי. זה נכון להרבה מאוד, הרבה מאוד מורים רוחניים שדרכם עברתי. אהובים שלי, וואו, ריגשתם אותי בזה שאתם כאן, בתגובות. אני שמח מאוד על כל אחד ואחד מכם. אני שמח מאוד על כל אחד ואחד שיראה את השידור בהמשך. תודה רבה לכולכם. אני באמת אוהב מאוד. בקרוב מאוד אני פותח, סיפרתי את זה, אני חושב, אני פותח מחזור חדש של מנטורינג רוחני אישי. משהו כמו 5-6 חברים שיעברו איתי תהליך של 5 שבועות, תהליך חזק, עוצמתי, משמעותי. דרך פגישות אישיות, שיחות, טלפון, בעצם מעקב יומיומי. מי שירצה, מי שיבקש, אני תמיד לרשותו בפרטי. כמובן, ייעוץ אישי דרך מפגשים חד פעמיים או שיחות טלפון, לגמרי לרשותכם. אהבה גדולה. שתפו אם ידעד לכם, כדי שגם האחרים יספגו מזה. אני מעריך שניפגש בקרוב שוב ללייב נוסף. תודה חברים, להתראות, שתפו.